11 ודקה, אני שי גולדן, עכשיו 14 הוא הערוץ. אנחנו איתכם כאן לאורך כל היום הזה עם סיקור, הביקור של הנשיא ביידן בישראל. אנחנו נלווה אותו כאמור גם עד הערב ולאורך כל היום הזה במשדרים. נגיד בוקר טוב למצטרף החדש לשולחן, נועם בנט. פשוט כך, נכון? פשוט כך. הוא לא מאוית כך, אבל הוא הוגים אותו כך. חוקר, מרצה, חוקר מזרח התיכון ובעל הפודקאסט אוסקוט, נכון? אוסקוט. נכון מאוד. אוסקוט. אז קודם כל, בית נון עין תת. בהחלט. מה המקור של השם? נעשה את זה קצר. כן. בגדול, סבא שלי, השם שונה לבאנט באנגלית, וכשסבא שלי, זכרונו לברכה, רצה לדעת הקודניץ בעברית, שמע על שני רבנים בשם בנט, בית נון עין תת, והוא עצמו גם כתב וערך דברים, אז זה ככה הסתדר בן עת. אז זהו, כי זה ניגון כזה של בן עת, זה יכול גם להתכתב עם ניגון ערבי, גם ניגון אמריקאי, מה שאתה רוצה אתה יכול להלביש על זה. כבר נאמר לי באולפן בתל אביב של הערוץ, עוד בימיו כ-20, שבן עת מסתדר גם עם זה שאני מתעסק בקריקטורות, הכל אפשר. אז זהו, אז הזמנו אותך בין היתר גם לצורך העניין הזה. בוא נראה יחד איתך, או ננסה ללמוד יחד איתך, כיצד מגיב העולם הערבי, גם בתמונות, גם בקריקטורות, לאירוע שאנחנו מסקרים. בהחלט. אז חשוב להבין דבר ראשון, שאנחנו מדברים על דברים שברקע. העולם הערבי, אפשר להגיד העולם בכלל, אבל בוודאי העולם הערבי לא שוכח אירועים. שני אירועים כרגע יש שככה באוויר, אחד מהם האירוע שכולם זוכרים לפני כחודש, מותה של העיתונאית שירין אבו עקלה. והאירוע הישן יותר, אבל שאי אפשר לשכוח אותו, והוא בעצם ברקע של כל הנסיעה הזאת של הנשיא ביידן לסעודיה, ובעצם למזרח התיכון, וזה פרשת רצח העיתונאי ואיש האחים המוסלמים, ג'מאל חשוקג'י. ובעצם, יש קריקטורה, לא יודעים כבר רואים את זה, אבל בעצם הקריקטורה מדברת על רוחו של חשוקג'י. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה בעצם את ביידן יורד ככה במדרגות, ממתין לו מוחמד בן סלמן בדרך, וכמובן רוחו של ג'מאל חשוקג'י. רוחו של אותו עיתונאי, כן. צריך לזכור, ג'מאל חשוקג'י היה מקורב מאוד למשפחת המלוכה לאורך השנים, אבל עם התחזקותו של מוחמד בן סלמן, אני מזכיר, הוא לא המלך עדיין, הוא בנו של המלך, אבל בעצם מנהל את הממלכה בשנים האחרונות, ובעצם האשים אותו אז המועמד לתפקיד המועמד הדמוקרטי, ג'ו ביידן, האשים אותו בהאשמות חריפות מאוד, כמובן גם ברצח, ואמר שסעודיה צריכה להיות מדינה מנודה והכל, ועכשיו כמובן כשהמחירים, גז, חיטה, נפט, חיטה וכל הדברים האלה עולים, כמובן הוא נזכר שהוא צריך אותו. נזכיר שביידן צלצל מספר פעמים לארמון, והארמון אמר, זה בסדר, אנחנו לא ניקח את השיחה. אנחנו נחזור אליך מה שנקרא. שיחכה. Don't call us, we'll call you, מה שנקרא. בהחלט. זה מעניין. בוא נראה עוד קריקטורה בתיה. יש לנו? הנה. עכשיו, גם פה אנחנו רואים פה, א', שימו לב שביידן נראה כאדם מאוד זקן, הוא לא סתם, הוא עומד לחגוג בנובמבר 80, הוא באמת לא צעיר, הנה הם... ופה אנחנו רואים איך הוא מסתכל דרך משקפת, אגב, היא נראית סגורה, אבל היא נראית גם... טוב שהמשקפת לא הפוכה. אני אומר, יכול להיות שהיא גם בבחינת הפוכה, שים לב שבעצם רואים... זו לא מחווה לאמיר פרץ, אני חושב, זה לא מחווה לאמיר פרץ, אבל האויל, הכיתוב של חביות הנפט, מן הסתם ברור. נכון, צריך לזכור בכלל, ארצות הברית בעצם כל היחסים שלה עם המזרח התיכון, ובטח עם סעודיה. איפה אגב לקחו הקריקטורה הזאת? איפה היא פורסמה? הקריקטורה הראשונה היא של היימם אל מונס, אני לא בטוח, אני לא זוכר עכשיו מאיפה היא, זה הקריקטורה הראשונה. השנייה, אני לא רואה את החתימה, אז אני לא יכול... בוא נראה את השנייה, הנה, את הנפט, איפה, בוא נראה גם את הכיתוב. אני חושב שזה של אללה לקטה, אני חושב, של... כן, אללה לקטה מערבי 21, שזה בעצם קטרי. קטרים, כידוע, על אף החימום היחסי, ביחסים עוינים מאוד את סעודיה. מה שרציתי להגיד זה בעצם שארצות הברית, כל היחסים שלה במזרח התיכון החל בעצם בעניין האנרגטי. כן, אנחנו יודעים שארצות הברית, על מה התקרבה לסעודיה, על מה, אתה יודע, ישראל וארצות הברית, שתי מדינות שהחלו כמאגרות, ברחו, רדפו אחריהם, בנו מדינה, דמוקרטיה והכל, מה הקשר בין ארצות הברית לסעודיה, אם נחשוב רגע? אלא מה? גילו נפט, והכל השתנה. אז בעצם האינטרס הנפט, אנחנו יודעים את זה גם בפרשנויות, אבל בוודאי גם דרך אגב קריקטורות במלחמת המפרץ הראשונה, מלחמת המפרץ השנייה, 91, 2003, וגם פה אנחנו מזכירים. עכשיו, היום כולם רואים את זה. אז זה היה אולי נראה יותר ברמיזה. כן, אנחנו רואים את המחירים עולים, האינפלציה שפרסמו אתמול עוד יותר בארצות הברית. אז הוא חייב אותו. מן הסתם.
פה אנחנו רואים קריקטורה של קרלוס לטוף, באמת אושיית רשת מאוד חזקה, רבים מהקריקטורות גם בנגיעה אפילו אנטישמית. לדעתי זה פלסטיני שוכב, נכון? זה פלסטיני אמור להיות. כן, בוודאי, פלסטיני שוכב, כמובן שיש לו בגב את גשר הנורמליזציה, שהיא בין ישראל לבין סעודיה, ואנחנו רואים פה בעצם איך הנורמליזציה היא כמובן סכין בגב, או דבר אולי יותר קשה אפילו בגב של הפלסטינים. בכלל צריך לזכור, הפלסטינים מרבים לדבר על איך שכחו אותנו. כאילו, מאז 48 שוכחים אותנו, כן? ככה הפלסטינים אומרים, העולם הערבי שוכח אותנו. האדם שצייר אותה הוא פעיל BDS מוכר, נכון? בוודאי, פעיל BDS מוכר, פועל רבות נגד... הנה, בוא נראה, על הגב הפלסטיני, בעצם האמריקאים והישראלים מייצרים את הגשר לנורמליזציה שלהם, נכון? והסעודים. כלומר, במידה מסוימת יכול להיות שעכשיו יש, לא יודע, אנחנו עכשיו בבחירות, יכול להיות שיש אנשים שעכשיו מתמודדים לבחירות שדווקא יהיו שמחים להראות את הקריקטורה הזאת, להראות, תראו איך ישראל עושה עכשיו גשר והכל, ומשכיחים את הסוגיה הפלסטינית. כל אחד... בוא נראה מה מציירים בביטאון של הרשות הפלסטינית, אולי, זה דימוי קשה. זה, אני אומר שוב, השאלה הגדולה היא תמיד האם זה יתפרסם בעיתון או לא, זה דווקא הקריקטוריסט צייר בערוץ שלו, אבל זה שהוא עובד באיזה מקום אי אפשר להתעלם ממנו. פה אנחנו רואים כמובן את הנשיא ביידן עם לשון... מאוד מאוד ארוכה. לשון ארוכה, מגן דוד, נחש. מגן דוד, נכון. לא סתם גם הצבע האדום מתכתב עם דם, ביידן נראה כמובן. זאת קריקטורה אנטישמית. זו בהגדרה. זה אנטישמי בהגדרה ממש. קריקטורה קשה. כן. עכשיו אני אומר, זה מוחמד צבן, הוא המאייר, והוא גם ככה אפילו לדעתי היה בכלא הישראלי, במעצר ישראלי על אחיו. הסתבך בעבר, והוא באמת ידוע, הייתה קריקטורה מאוד מאוד קשה, אנחנו זוכרים לפני איזה שנה, או שנתיים, כשהתחיל תהליך הנורמליזציה, בעצם היה קריקטורה שבה היה נראה של שלימד חג'אג' שבעצם יורקים על MBZ, היום נשיא איחוד האמירויות הערביות, אז נסיך הקטר, ובעצם עצרו את הקריקטוריסט עימד חג'אג' לאיזה שבוע ומשהו, על זה שהוא ככה רואים שיירו, כתוב שם, היה שם עניין עם המטוס, מטוס ה-F-35, ובאותו זמן, פחות או יותר, אותו מוחמד צבאנה צייר את נייר טואלט בצורה של נשיא של איחוד האמירויות, פחות... אז בואו מהדימויים ברשות הפלסטינית, בואו נראה את הדימויים של החמאס. הנה, דווקא הקריקטורה יותר רגועה. קריקטורה רגועה, אתה לא לגמרי רגועה אם תסתכל טוב. אנחנו רואים בעצם את הדמות הערבי הכללי. כן. זה בעצם העולם הערבי שמחכה למטוס Air Force One, מה שנקרא. מי שוכב שם מתחת לשטיח האדום? יפה מאוד, ששם כתוב זכויות האדם. וזה בעצם מזכיר לנו בכלל את ההתקפלות האדירה של שתי מדינות בכל הנוגע לסעודיה, וזה טורקיה, שאנחנו כבר ראינו את ההתקפלות הגדולה הזאת של ארדואן בחודשים האחרונים. זאת אומרת, הם מאגפים, החמאס מאגף את האמריקאים בנושא זכויות האדם משמאל. החמאס דואג לזכויות האדם. כן, החמאס אומר, ויתרתם על זכויות האדם כדי להשתעבד לישראלים. נמצא פה אדי כהן, יוכל להרחיב גם כמובן, אבל המטרה של קריקטורה היא לנגח. בסופו של דבר, המטרה של קריקטורה זה להכניס. אם אתה... חשוב לציין, לדעתי, 90% מהקריקטורות, הקריקטוריסטים, ממומנים על ידי קטר. קטר היא מממנת את כל הפעילים האנטי-סעודיה, היא מנגחת את סעודיה באמצעות אותם אנשים. וקטר פועלת נגד סעודיה וכמובן נגד ישראל. תמשיך נועם, כן. אז דיברנו בעצם על ההתקפלות הגדולה. ההתקפלות אולי בעצם של טורקיה מצד אחד, שראינו את הפעילות שלה בלוב ובסוריה ובעוד מקומות, כמובן נגד ישראל, כל הסיפורות של המרמרה, אם נלך עד 2010, וכמובן ארצות הברית, שדיברה על הזכויות אדם, וכמה אנחנו נדרוש והכל, והכל מתקפלים. אבל דבר אחד כן צריך לשים לב, ששינה דווקא ביידן מקודמו במפלגה הדמוקרטית, כן? מי שהיה סגן שלו, ברק אובמה. ברק אובמה ב-2009, אחרי שהוא מושבע, הוא מגיע למזרח התיכון, לא עוצר בישראל. צריך לזכור את זה. ברק אובמה לא עוצר בישראל, הוא מביא את נאום ההתרפסות המפורסם בקהיר, באוניברסיטת קהיר, וברק אובמה בעצם סימל את הנטישה של סעודיה, הלך לכיוון הסכם הגרעין, וכל המהלך הזה. ופה אנחנו רואים בעצם את ביידן, שהוא מצד אחד חוזר פחות או יותר לדרכו של אובמה, אבל למוד ניסיון. ובעצם, טוב, בחור בן 80 עוד רגע, אבל למוד ניסיון בעצם על מה עושים, הוא אומר, אנחנו כן עוצרים בישראל, אנחנו חייבים להגיע לסעודיה, כלומר הוא מבין שהמצב שלו השתנה.
בוא נראה עוד קריקטורה אחת, לדעתי זו האחרונה, בוא נראה אותה יפה. זה קריקטורה שהייתה אתמול. הקרב? סרטן? מה? הקרב? זה בעצם ביידן כהקרב מגיע? חולש על המזרח התיכון, כן. זה קריקטורה של קריקטוריסטית בשם אומיה ג'וחה, היא ככה מאוד מאוד חזקה בתוך תנועת חמאס, הייתה נשואה בעבר לשניים מפעיליה. הוא נראה פה כמו יצחק שמיר צעיר, מוזר, הוא לא תפס טוב את ביידן, או היא לא תפסה טוב את ביידן, כן. אוקיי. לא יודע אם הייתי הולך רחוק על מחמאות או לא מחמאות, כמובן אנחנו רואים פה את העצבת שבעצם מגיעה למזרח התיכון, שתופסת את המזרח התיכון מכל הצדדים. יש דרכים טובות ופחות טובות לדבר על השתלטות. כן. נועם מרתק בהחלט. אגב, מעניין איך תהיינה הקריקטורות אחרי היום, כי היום צפויים שני המנהיגים לשאת דברים, אולי גם ייצא לנו גם כותרת מדינית.